שלום, ברוכים הבאים לערוץ טוב, תודה רבה שאתם איתנו, זה ממש לא מובן מאליו. נמצא איתי היום חבר יקר, הרב מנחם ברוד, שעבר דובר תנועת חב"ד, והיום הוא העורך של האלון הידוע, שיחת השבוע, גם כותב הטור הראשי שם, הפובליציסט באמת מופלא, וגם באמת איש יקר, אני שמח מאוד שהוא הועיל ובא להתארח באולפן שלנו. אנחנו נתחיל מחסות אחת קטנה, וממשיכים לשיחה מאוד מאוד מעניינת. תהיו איתנו. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. ערוץ שאומר אמת, אומר אמת על ביטחון המדינה, לא חושש להגיד אותה, זה הערוץ הזה. אין ספק שערוץ טוב, הייתי אומר, זה הערוץ הרחב לאינטליגנציה הלאומית. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אין נרטיב חד וברור בדומה לאקטואליה יהודית, למה אנחנו פה ואיך אנחנו חייבים להיות כדי לשרוד במזרח התיכון. אני מבסוט מהערוץ שלכם בצורה בלתי רגילה, ממש מכור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. חשוב שיהיו כמה שיותר ערוצים וכלי תקשורת שמפיצים תפיסת עולם שונה מהמיינסטרים התקשורתי. סוף סוף אין מה שנקרא צנזורה של אנשי שמאל, אף אחד, אבל אף אחד לא יסתום לנו את הפה. יש לכם אומץ, תמשיכו, רק שלא יחבלו בכם, זה הבעיה. אתם מובילי דעת קהל באומץ רב, אנחנו חלק מעם, קבוצת ימין שמבינה את המורשת שלנו, את האתוס שלנו, מאיפה באנו, על מה נשמור כדי שיהיה לנו עוד לאן ללכת. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב. אז תמשיכו לעזור לנו ולתמוך, הקישור נמצא כאן מתחת לנגן, ובאמת התמיכה שלכם היא מרגשת, היא מחזיקה אותנו, היא מאפשרת לנו לעשות ולהגיע לכל ההישגים ולכל הקהל הזה. אנחנו רוצים היום לדבר, אנחנו עוסקים הרבה פה בערוץ בנושא של השירות הצבאי, המלחמה האחרונה, הטראומה שעוברת על מדינת ישראל, נוגעת בזה בהרבה כיוונים. היום חוק הגיוס עלה לבגץ, הדיון סוער וכואב, הרבה טוענים שזה עניין פוליטי וכנראה במידה לא מבוטלת של צדק. הצבא לא מוכן, הצבא לא רוצה, הצבא לא קשיר, מצד שני המילואימניקים שחוקים. רצינו לנסות לגעת בזה מזווית אחרת, ואני חושב שזה באמת יהיה יותר מעולם לקחת את אחד הנציגים של תנועת החסידות חב"ד, הרב מנחם ברוד, ולנסות לדון איתו, כי באמת יש פה עניין שהוא קצת חורג מכל הקונבנציות. אני חושב שחב"ד הצליחו באמת לגעת בחברה הישראלית בדרך לא שגרתית. שלום הרב ברוד. שלום וברכה. תודה שבאת. התחלנו לראות את הפוסט שהתפרסם היום, בואו ככה תעדכן אותנו מה קורה המאבק הזה בצבא, על מה צריך לרשום על המצבה של הקדוש. מדובר בשכן בכפר חב"ד, ישראל יודקין, השם ייקום דמו, סרן, שנפל לפני כחודש ברצועת עזה. ובאו נציגי הצבא ואמרו למשפחה, אנחנו נקבור אותו בהר הרצל, נעשה כל מה שאתם רוצים, הכל כפי שאתם רוצים. אז מגיעים לנוסח המצבה ומתברר שמשרד הביטחון לא מאשר לציין אחרי שמו את האותיות ה' י' ד', השם ייקום דמו, שזה הנוסח המסורתי שנכתב בעם ישראל דורות רבים על מי שנהרג בשל היותו יהודי. כך כותבים על קדושי השואה, כך כתבו על נרצחי הפוגרומים, ועל כל יהודי שאיבד את חייו בשל היותו יהודי בידי שונאי ישראל. מה יותר טבעי מלכתוב על חייל צה"ל, השם ייקום דמו? לא, משרד הביטחון לא מאשר. אמרו ההורים, אם ככה, אנחנו לא מסכימים. לא מסכימים, אז נשארה מצבה חלקה, וביום ה-30 לנפילתו, עלו ההורים להר הרצל, למקום קברו, והמצבה חלקה, אין שם, אין כלום, אין כיתוב, והם מפעילים, מנסים כעת להפעיל לחץ, ומתברר שהרבה מאוד ביקשו את זה. לא רק חרדים, גם ממגזרים אחרים. ומשרד הביטחון מסרב. למרות שבמקומות אחרים אנחנו רואים שהוא כן מגלה גמישות. נכון, בנושאים אחרים של האג'נדות הפרוגרסיביות, שם אין בעיה, אבל
לכתוב השם, ויקום, נקמה, אנחנו לא, לא, אנחנו לא עוסקים בנקמה, אנחנו אנשים נחמדים. הציעו פה איזושהי תפיסות מעוותות, מנותקות לחלוטין מהתפיסה היהודית. כל ילד שלומד חומש יודע, ונקם ישיב לצריו, הרנינו גויים עמו, כי דם עבדיו ייקום. אנחנו מבקשים ומתפללים, כן נקמות השם, כן נקמות הופיע. אנחנו עכשיו לא מדברים פה על נקמה, אתה יודע, בניגוד, בניגוד לחוק. כאילו, לא, לא, גם לא נקמה שאתה יודע, שבני אדם באים ועושים דברים לא בצורה מסודרת. מבקשים מהקדוש ברוך הוא שהשם ייקום דמו, הוא נפל על קדושת שמו. הקדוש ברוך הוא ייקום דמו. אז משרד הביטחון לא מאשר את זה, זה פשוט אבסורד. בפרט כשמדברים על שרוצים את החרדים, אז הנה, מה לך דוגמה יותר מובהקת מזה? בחור חרדי, הלך לצבא, הגיע לתפקידי קצונה, היה סרן בצהל, נפל במלחמה, מבקשים ההורים לכתוב השם יקום דמו ולא מאפשרים, זה בלתי נתפס. זה מקומם, ובאמת קשה להבין, קשה להבין באמת הרציונל מאחורי זה, אם אתה לא רואה שבאמת יש פה תהליכים מאוד מאוד מסוכנים שעוברים על צהל כבר תקופה מאוד ארוכה, מאוסלו זה התחיל בצורה מאוד קיצונית לחלחל פנימה. אני דווקא לקראת ג' בתמוז, אני מקווה שאנחנו נצליח בעזרת השם להעלות את הסרטון הזה בתאריך הזה, רציתי לנסות להבין איך אנחנו בונים כאן כן מציאות מתוקנת. אני חושב שהשנה הזאת היא באמת סימן גדול מאוד שכולנו, כל החברה הישראלית, צריכה רגע להתעורר ולהתחיל לשאול שאלות, ולהתחיל לנסות להבין מה קורה. אז ברור לחלוטין שצהל צריך לתקן את שורותיו מרמת הרמטכ"ל, מטכ"ל ומטה, נעשו שם תהליכים הרסניים. ברור לגמרי שבשנים האחרונות שאנחנו רואים פה את כל התהליכים ההרסניים פה שחתרו כאילו תחת החברה, ממש ברמה של הפיכה מסוכנת, גם שם אנשים צריכים לעצור ולהסתכל ולהגיד, אני מנסה להבין איך אנחנו היום מצליחים לעשות איזשהו שילוב כוחות, כי אתה אומנם באת כאן כאדם פרטי, אבל אני בכל זאת, יש איזו רוח חבדית שהצליחה ליצור כאן איזה גשר. מצד אחד יש לכם את האורך חיים החרדי, מקפידים על קלה כחמורה, אנשים יודעים כאילו שמי שנכנס לבית חבד כאילו יקבל פה שולחן ערוך מאלף עטף. ומצד שני חיבור להוויה הישראלית, חיבור בלתי אמצעי, אהבה לא נתפסת. יצא לי לעשות כמה וכמה פעמים סרטים לתנועת חבד, אני הולך ברחוב בכל משאל, לא משנה את מי אתה פוגש ואיך הוא נראה ואיך הוא לבוש, את חבד הוא אוהב. האמת היא שיש כאן, יש צורך להפריד בין תמונת המציאות כפי שהיא משתקפת לעינינו, בעיקר דרך התקשורת, לבין המציאות האמיתית. הרי התקשורת, מטבע הדברים, היא אוהבת את החריג, ואתה יודע, אני יכול לקחת אותך כאיש טלוויזיה, אתה יודע, אתה יכול לבוא לאולם מפואר, ולצלם שם איזושהי פינה עם קורי הקביש. ואז תבוא ותגיד, המקום הזה הוא היום בנורא. זה עניין של בחירה, וזה מה שהתקשורת עושה, והיא משקפת לנו מציאות לא אמיתית. חב"ד נמצאת בעם. הכוח של חב"ד הוא לא כוח של תקשורת. הוא העובדה שיש לנו כאן ברחבי הארץ קרוב ל-1,000 בתי חב"ד, בארץ. אנחנו חושבים רק שיש בעולם. בארץ פועלים קרוב ל-1,000 סניפים בתי חב"ד, שהם, כל אחד מהם הוא קהילה, הוא אנשים, ויש לו את הפעילות שלו, שלא לדבר על אלפי בתי חב"ד ברחבי העולם. והם מחוברים לעם במובן הכי טבעי ובסיסי, ואז אתה רואה מציאות אחרת לגמרי. אתה רואה, אתה יודע, לפעמים חבר'ה שלנו עומדים בדוכני תפילין, ובאים אליהם אנשים ואומרים, זה בסדר, אתם לא מותקפים, הם לא מבינים, תגיד, מה אתה רוצה מהחיים שלי, הכל בסדר. אני עומד פה, אני מחייך לאנשים, אנשים מחייכים אליי, אחד מניח, אחד לא מניח, אבל הכל בסדר. אבל פה ושם הם נתקלו באיזשהו סרטון שמישהו תקף, או מישהו יציק, או מישהו יפריע, וזה נהיה כאילו זאת תופעה כללית. לא, ממש לא. זאת אומרת, יש לנו פה עם שהוא אוהב את היהדות, אוהב את המסורת, מחפש את החיבור הזה,
והוא בא, הוא בא לבתי חב"ד באופן הכי טבעי, ובבתי חב"ד מקבלים אותו באופן הכי טבעי. ויש קבוצה מסוימת, ובשנה האחרונה במיוחד אנחנו ראינו את זה, שזאת לא קבוצה תמימה, זאת קבוצה מאורגנת, ממומנת, שהיא פשוט מובילה בכוח שסע וקרע. הם פשוט עושים את זה, מייצרים את זה בידיים. זה לא איזושהי תוצאה טבעית של איזושהי התפרצות. מובילים את זה באופן מכוון, מובילים את זה בתוך המלחמה. הם ניסו להוביל את זה כבר בתחילת המלחמה, וקיבלו תגובה ציבורית מאוד מאוד קשה. נבלמו קצת, חיכו כשיעברו כמה חודשים, וחזרו וחוללו את זה. אבל זה לא מה שקורה בציבור. בציבור אתה רואה עד כמה הדבר הזה כואב, עד כמה הדבר הזה מפריע, עד כמה שהציבור מחפש כן את ההתלכדות ואת ההרדות. ושם חב"ד נמצאת. חב"ד נמצאת בנקודת החיבור הזאת, הטבעית והפשוטה של יהודים עם עם ישראל, עם תורת ישראל, עם ארץ ישראל, וזה הכי טבעי שבעולם. אבל גם אתם כחסידים קיבלתם החלטה שבוא נאמר הרבה מאוד מגזרים בציבור החרדי לא קיבלו אותה. זאת אומרת, קיבלתם כן החלטה של שילוב. אתם הולכים כן לצבא, אני מניח שאתה כאדם חרדי, בטח שומע לא פעם ולא פעם, לך תעשה צבא. בטח שמעת את המשפט הזה פעם ופעמיים, זה כמעט אבסורד, כי אתה נמצא בתוך מקום של אנשים, בדיוק דיברנו עכשיו, ואנחנו יודעים על עוד הרבה מאוד דוגמאות, אנחנו יודעים שאתם מעורבים בחברה בצורה מאוד אקטיבית, מצד אחד, מצד שני, אתם גם לא יושבים על שום משבצת ציונית, דתית ציונית או חילונית ציונית או מסורתית. כאילו כן יש לכם את הדרך שלכם. יש כאן איזשהו משהו שאני מנסה לזהות אותו. תראה, בשבילי הדבר הזה הוא טבעי לחלוטין. אני לא רואה כאן משהו דרמטי. אני אתן לך דוגמה. גדלתי כילד בכפר חב"ד. בשבילי לראות את היהודים הכי מכובדים בכפר חב"ד, המשפיעים, אנשים שהם בישיבות וכדומה, לובשים מדים והולכים למילואים, זה היה הדבר הכי טריוויאלי. יום כיפור, מלחמת יום כיפור מתחילה בשבילי, כמובן, הצפירה בשעה 2 בצהריים, אבל אחר כך תפילת מנחה, אוויר עולה לתורה, מגיע אוטובוס, ונכנס חייל ואומר, ישראל ברוד, תעלה בבקשה. ואבי עולה לאוטובוס, וחוץ מגיחות קצרות של חופשות, הוא חוזר הביתה רק לקראת פסח. וזה דבר הכי טבעי. יחד עם זאת, יש ערך שנקרא לימוד תורה ותלמידי ישיבות. ואני חושב שהטעות, אגב, זה לא רק בחב"ד. גם חוגים חרדים אחרים, אנשים אחרי שסיימו את פרק לימודיהם בישיבה בכולל, התגייסו, עשו מילואים. קרה כאן משהו. מה שקרה זה שדחיית שירות לתלמידי ישיבות הפכה דה פקטו בקרב ציבורים גדולים לפטור לחרדים. וזה באמת דבר שקשה לקבל אותו. למה שיהיה פטור לחרדים? אם אתה אומר שיש דחיית שירות לתלמיד ישיבה בגלל שהוא עכשיו ממלא תפקיד שהוא חיוני לעם ישראל, זה דבר שאני יכול לעמוד מאחוריו. זאת אומרת, כשם שיש בצבא חיל אוויר וחיל שריון ומודיעין וחיל חינוך, הרי לא כולם, מה שנקרא, מחרפים את נפשם. נדמה לי שהיחס הוא של אחד שהוא קרבי על תשעה שהם תומכי לחימה. אז לא, הביטוי הזה, אמהות לא ישנות בלילה. לא כל האמהות לא ישנות בלילה. אולי אחוז קטן מקרב האמהות של החיילים לא ישנות בלילה. וככה זה. אז יש גם בתוך התפיסה הכוללת של עם ישראל, יש חיל שנקרא חיל תורה, אנשים שלומדים תורה, וזה נותן את הביטחון לעם ישראל, זה נותן את הברכה לעם ישראל, אבל זה לא יכול להיות פטור למגזר. ולכן צריך להיות שתלמידי ישיבות, אחרי שהם יוצאים ממסגרת הישיבה, והרי רובם יוצאים ממסגרת הישיבה בשלב כזה או אחר, הם צריכים להיות חלק מתוך מערך המילואים הכולל. ואם הציבור החרדי היה משכיל לעשות את זה, כמו שזה קיים בחב"ד. עומדים בישיבות, מקבלים דחיית שירות, לאחר מכן מתגייסים, והדבר הזה מתקבל בהבנה מכל הכיוונים. הציבור הכללי הוא לא נגד זה שתלמידי ישיבות יקבלו דחיית שירות. הוא נגד זה שקשה לו לקבל את זה שיש מגזר שלם שהוא לא שותף לצורך הקיומי, מה שנקרא, להגן על העם והארץ מבחינה ביטחונית.
ועכשיו גם הציבור החרדי כבר מבין את הדבר הזה. מחפשים בדיוק את הדרך איך לעשות את זה, כי לא רוצים מצד אחד לפגוע בישיבות, יש גם הרבה דברים שקשורים להתאמות. לבוא ולהגיד, הצבא רוצה לגייס, הוא לא רוצה והוא לא יכול לגייס. כי גם ההסכמות שהיו עם הציבור החרדי, בהרבה מאוד מקרים הם לא קוימו, הם הופרו. וזה פוגע באמון. אבל באופן עקרוני, לא אמורה להיות בעיה. תלמידי ישיבות צריכים ללמוד תורה. לפעמים שואלים, מה יהיה אם כולם יהיו חרדים? אז ברור, יהיה צבא. יהיה צבא, יהיו טייסים, יהיו חירניקים, ויהיו שריונרים, ויהיו אנשי מודיעין, ויהיו לומדי תורה. כלומר, בתפיסה הכוללת, בתפיסה ההוליסטית של עם ישראל, זה לא אמור להיות ניגוד בין הדברים. אני הצעתי לך תיאוריה שנכנסת טיפה יותר לעומק של הדברים לפני הרעיון, ובה טענתי שיש לנו כאן שני מגזרים, המגזר, בוא נאמר, החילוני, מסורתי, שבנה את הצבא סביב האתוס הציוני, סביב ערכים שהם חלקם הלא מבוטל, הלא גדול, מבן גוריון ואילך ועוד לפניו, ערכים שהיו אפילו קצת אנטי-יהודיים בהרבה מאוד מובנים. והחברה החרדית שבמשך הרבה מאוד שנים דאגה לשמר את התורה ועשתה את זה במסירות נפש מאוד מאוד גדולה, והיחס הזה כאילו בין שני הדברים יצר לאיזושהי הרחקה מסוימת. הצבא נבנה בצלמו ובדמותו של הציבור הציוני, החילוני יותר, עם הרבה מאוד סמלים, עם הרבה מאוד דברים שם, שאולי גם מקשים את השילוב. זאת אומרת, השילוב הוא צריך להיות גם שילוב רצון פנימי, אמיתי, לבוא לתוך משהו שאתה מרגיש חלק ממנו. אתה רוצה שהצבא שלך יהיה צבא קדוש, או אתה רוצה שהצבא שלך בסופו של דבר יפעל לפי ערכים שאתה מאמין בהם. אתה חושב שיש פה איזשהו עניין שהוא מעבר לרק כשרות מעודרת ולדאוג שלא יהיו מדריכות בנות בתוך הדברים האלה, אלא משהו שצריך לרדת קצת יותר לעומק? תראה, יש בכלל מין תפיסה דיכוטומית כזאת שאו שאתה מאמין ומתפלל או שאתה עושה ופועל. כאילו יש סתירה בין אמונה בתפילה וביטחון בקדוש ברוך הוא לבין עשייה ארצית בכלים טבעיים. והאמת היא שאין סתירה. כי הקדוש ברוך הוא אומר, הוא ברכך השם אלוקיך בכל אשר תעשה. כלומר, הוא מצפה ממך לעשות, ואז בתוך העשייה שלך הוא ייתן את הברכה. הוא מצפה ממך להתפלל, הוא מצפה ממך להאמין, והוא מצפה ממך גם לדעת שלא כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. עכשיו, אתה צודק במה שאתה אומר, שהצבא הוא קם כחלק מתוך תפיסה כוללת שבה ואומרת, אנחנו מפסיקים לצפות לגאולה, לגאולה שמימית, למשיח, אנחנו עושים את הכל במו ידינו, ואז יכולה להיות תחושה כאילו לא צריך את הקדוש ברוך הוא פה, אנחנו מסתדרים לבד. אבל קודם כל אנחנו רואים שהיום כבר רובו ככולו של הציבור התנתק מהגישה הזאת של כאילו לא צריך אותו. אתה רואה את החיילים, אתה רואה את הצבא, אתה רואה את התפילות, אתה רואה את השמע ישראל. כמות הציציות שזום על אהבה. הציציות והתפילים והכל. זאת אומרת, הצבא היום הוא צבא, מבחינת האוכלוסייה של החיילים, הוא צבא שהוא לא אומר כל הכבוד לצהל וזהו, ואין פה אלוקים בתמונה. וצריך באמת לעשות את החיבור הזה, שזה לא יהיה, אתה יודע, אבל לכן מאוד מפריע לי, עד כמה שאני עקבתי ויצא לי לשמוע את קברניטי המערכה הזאת, אז ראש הממשלה מזכיר שם שמיים, אומר בעזרת השם, שר הביטחון גם כן, גם גנץ וכדומה, לא חושב ששמעתי את הרמטכ"ל. ודווקא ממי שעומד בראש הצבא, מצופה שיכניס גם את הקדוש ברוך הוא לתמונה. לדבר על זה שהוא נין של רב גדול בישראל. בסדר, זה כבר מבחינת הייחוס. אבל כן, מצופה ממפקדים, במיוחד מהמפקד הבכיר והעליון של הצבא, להזכיר שם שמיים ולדעת שהוא הנותן לך כוח לעשות חיל. עכשיו, יש כאן בכלל משהו ראית מה קרה לתת אלוף האחרון שעשה את זה?
כן, זה עצוב מאוד. למרות שהיום, היום זה כבר טבעי, כן? זה נתפס. זה טבעי, אבל זה לא טבעי במטכ"ל. המטכ"ל עדיין דאג שהוא יצא ויהיה בלי תפקיד. אחד המפקדים המצטיינים נכון. ופה יש לנו באמת מאבק מול שכבה מסוימת שהיא יושבת, מה שנקרא, מה שנקרא ההגמוניה, והיא מנסה לשמור את ה... זה מאבק על שליטה, זה מאבק על, על, על אג'נדות. אנחנו במערכה בתחום הזה. עכשיו, שילוב של חרדים, וכשאני אומר חרדים, זה לא מה שנקרא מי שבאו מרקע חרדי, אלא באמת חרדים בצבא, זה לא פשוט. קודם כל, הסגנון של תלמידי ישיבה הוא הרבה יותר מעודן. הם לא עומדים וצועקים, אנחנו רק הפלוגה שלנו. זו שפה אחרת. יחד עם זאת, חיילים זה חיילים. אז נדרשות פה הרבה מאוד התאמות, וגם באמת אחד הדברים שמאוד מאוד מטרידים את האוכלוסייה החרדית, את ההורים, את הרבנים, את המחנכים, איך אנחנו מבטיחים ש... כי אומרים לך, אין בעיה, תיכנסו חרדים ותצאו חרדים. אבל... בין ההצהרות האלה לבין יצירת תנאים שיאפשרו את זה, זה לא פשוט. יש אובדן אמון מלא. אני יודע מסיפורים אישיים של אנשים שאני מכיר, חבר טוב שהוא בוגר ישיבת מיר, היה מתכנת מצטיין, הבטיחו לו בצבא לבוא ולקבל שירות בדיוק לפי הצרכים שלו, ומצא את עצמו משרת עם 5 בנות בקריה כאילו מסביבו, וכבר חייל, הוא כבר לא יכול לעשות כלום. הוא אמר, 3 שנים מצאתי את עצמי עם ראש בתוך ספר תהילים, כאילו כדי באמת לשרוד את הסיטואציה הזאת. שיקרו אותו. שלא לדבר על לחץ, נקרא לזה לחץ באווירה. כלומר, שאם אתה רוצה להתקדם, אז אתה צריך קצת מה שנקרא לוותר בכל מיני עניינים. אלה בעיות שצריך לפתור אותם, ואני לא בטוח שיש נכונות לפתור אותם. להפך, אני שומע, יש כל מיני קולות שבאים ואומרים שצריך לגייס את החרדים ותוך כדי כך ללמד אותם, לחנך אותם. אז כל המגמה הזאת וכל הכיוון הזה, זה לא משרת את זה. זה מחזיר אותנו לתחילת השיחה, מצבה. חייל שמסר את חייו בשביל המדינה, מצבה. משהו לפי אמונת המשפחה שלו, וגם את זה לא מוכנים לעשות. עכשיו תראה, חב"ד מהבחינה הזאת, יש לה איזשהו חוסן שאני לא בטוח שהוא קיים בכל המגזרים של הציבור החרדי. יש הרבה מגזרים חרדיים שלא יסכימו שתלמידי ישיבות צעירים יצאו להניח תפילים בחוצות הערים. וזה לא פשוט. וזו דילמה שגם אצלנו מתמודדים איתה, לאן ללכת, כמה ללכת, מתי ללכת. אבל לחבדניקים יש איזשהו חוסן שהוא גם נובע מהגישה של הרבי ומתורת החסידות, שאתה יכול להתמודד עם אתגרים. יש ציבור, יש איזשהו סיפור ששאלו איזשהו אדמור, למה הוא לא שולח את חסידיו כמו שהרבי מלובביץ' שולח. אז הוא אמר, הרבי מלובביץ' שולח את חסידיו והם מביאים לו... אנשים שבאים בעקבות השליחים. אני אשלח את האנשים שלי, אני עלול לאבד גם אותם. אז אנחנו לא צריכים לזלזל בזה. זאת אומרת, באמת יכול להיות שלא כל המגזרים בציבור החרדי יודעים איך עושים את הדבר הזה, כי הם יותר נבנו על תפיסה של מה שנקרא חממה. אנחנו מוגנים, אנחנו סגורים, אנחנו לא נחשפים למה שקורה בחוץ. והחשיפה הזאת, לא בטוח שהם יודעים לאכול אותה. אז האמת היא שזה ככה מה שקוראים בכדורגל הרמה להנחתה. יש לנו בקרוב את ג' תמוז, שזה באמת יום אחד הימים המשמעותיים של החסידות. יום ההילולה של הרב. יום ההילולה של הרב. השנה זה 30 שנה. כן, 30 שנה. ובאמת, הדמות של הרב היא דמות, אני חושב שהיא דמות גם לעוד מאות שנים, כאילו שתמשיך ותלמד ותחקר, כי באמת התופעות ומה שהוא עשה בשנים האלה זה דברים יוצאי דופן, ממש ניסיים. ובהקשר של השיחה שלנו, אני ציינתי את 1967, את שחרור ירושלים וארץ ישראל השלמה, כאיזושהי נקודה
שהיה שם משהו מאוד מאוד דרמטי, כאילו שהתרחש, אני חושב שהוא גם קשור לשיחה הזאת, גם על השילוב בחברה הישראלית וכו'. אתה מסכים איתי? באופן חלקי. זאת אומרת, כי למעשה החיבור של הרבי עם המדינה התחיל מיד עם הקמתה. זאת אומרת, המדינה הוקמה בתשח 48, כשהרבי למעשה מקבל את ההנהגה ב-1950, שנה וחצי אחרי הקמת המדינה. ואתה רואה כבר אז את המעורבות שלו בענייני המדינה. אחד הרעיונות המרתקים שפורסמו היה של יהודי ששמו היה אפרים אילין. הוא הקים את תעשיות קרייזלר, אם אני לא טועה, של תעשיות הרכב. ובשעתו הייתה לו התלבטות מאוד קשה אם להיכנס לפרויקט הזה, בפרט שכמה שותפים שהיו אמורים לבוא איתו פרשו. ואז הוא החליט שהוא הולך אל הרבי, זה היה ממש איכשהו זמן קצר אחרי הסתלקות חותנו הרבי הקודם. והרבי עודד אותו מאוד להקים את המפעל, והרבי אמר לו, אתה יודע מה זה רכב? רכב זה מסגירות, זה רפדות, זה מכונאות, זה חשמל, זה המון המון תחומים שיכולים לפתח את התעשייה בארץ. אז הרבי, הוא רק נהיה רבי, והוא כבר חושב איך אני לוקח את המדינה הצעירה הזאת ומפתח בה את הכלכלה. אז אתה רואה פה את החיבור. עכשיו, שלא לדבר שכל השנים האלה, אחד הספרים המרתקים שבאמת אני ממליץ לאנשים לקרוא, זה ספר שנקרא ברגע האמת. כתבו אותו עיתונאים שלום ירושלמי, יוסי אליטוב ואריה ארליך. והוא מסרטט בצורה מדהימה את מערכת הקשרים האדוקה בין הרבי לכל צמרת המערכת המדינית והביטחונית בישראל. אתה רואה שהרבי נכנס לנושאים, קשרים פשוט מרתקים עם האלוף אהרון יריב, שהוא היה ראש אמן באותה תקופה, ועם אלופים אחרים, ושרים, וראשי ממשלה. אתה רואה עד כמה שהוא מעורב ומעורב בחיי המעשה. יחד עם היותו רבי, ושהוא מלמד תורה ומלמד ואומר מאמרי חסידות, ובונה את מערכת של לימוד תורה, ישיבות וכולי וכולי, וזה הכל טבעי, זה הכל מחובר ביחד. הוא תפס כבר את הקמת המדינה כמהלך אלוקי, הוא התייחס לזה בצורה ניסית. אז הייתה לו כאן תפיסה מאוד מאוד ייחודית. מצד אחד הוא שלל את התפיסה שרואה במדינה, מה שנקרא, התחלת הגאולה. כאילו אנחנו כבר נמצאים בתוך מהלך הגאולה, והנה, כך מתחילה הגאולה. לא, אנחנו עוד לפני הגאולה. הגאולה מתחילה עם ביאת משיח צדקנו. כל עוד משיח לא בא, אנחנו עדיין, מבחינת התפיסה של הגדרת התקופה, אנחנו עדיין לפני הגאולה. אבל הוא ראה במדינה הזדמנות שהקדוש ברוך הוא נותן לעם ישראל להוכיח שהוא ראוי לגאולה. ולכן כל כך חשוב שהמדינה תתנהל בצורה הנכונה, ושארץ ישראל תהיה באמת מקום שבו השכינה יכולה לשרות, ולא מקום שעושה את ההפך. וגם כמובן הוא ייחס חשיבות רבה מאוד למדינה כמערכת שמאפשרת קיום יהודי והצלת יהודים. הרי כולנו יודעים מה היה בשואה, שיהודים ניסו להימלט, ולא הייתה שום מדינה שהסכימה לקבל אותם. וכיום יש מדינה שאם יהודים נרדפים במקום כלשהו בעולם, יש מדינה שפותחת את שעריה לפניהם, ומגינה עליהם. אז את כל זה הרבי ראה בצורה ברורה, והוא דיבר על זה. וב-1967, מה קורה? מה שקורה שם, הניסים האלה, כמובן הוא ראה את הניסים גם במלחמות הקודמות, אם זה מלחמת השחרור ומלחמת סיני, אבל הניסים הכבירים שהיו במלחמת ששת הימים, זה היה ביטוי של חסד אלוקי. כלומר, הרבי ראה פה שהקדוש ברוך הוא מרעיף אהבה על עם ישראל, ולמעשה הוא מעורר את עם ישראל. הרבי דיבר על התקופה הזאת כתקופה שזה בעצם בבחינת והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול. הקדוש ברוך הוא תוקע בשופר ואומר, יהודים תתעוררו. הרב ציפה להתעוררות מאוד מאוד גדולה. לכן הוא גם יצא אז, כל הנחת התפילין שאנחנו מכירים, התחיל אז. התחיל ערב מלחמת ששת הימים, וביתר סט אחרי הניסים של המלחמה. וכאן מתחילה גם כן פעולה מאוד מאוד עמוקה של הרבי, ושנמשכת שנים רבות, שעם ישראל לא יעשה את הטעות, מה שנקרא,
לומר לקדוש ברוך הוא, קח את המתנה שלך בחזרה. הקדוש ברוך הוא נותן לך את ארץ ישראל, נותן לך את לא סתם ארץ ישראל, אלא את ליבה של ארץ ישראל, ארץ התנך, כל המקומות ש... איפה מתרחש התנך? התנך מתרחש בירושלים, בשכם, בחברון, בבית אל, בכל המקומות האלה. איפה שיש מחלוקת היום, שם מתרחש התנך. בדיוק, זה התנך. הקדוש ברוך הוא נותן לך את זה, ואתה מתחיל עם... לא, אולי אני אמסור את זה לערבים. והרבי גם ראה בזה סכנה ביטחונית. הוא דיבר בצורה מאוד מאוד נחרצת, שכל ויתור וכל נסיגה היא פשוט סכנה לעם ישראל. הוא ניהל ויכוחים מאוד קשים, מילא ש... אבל זה לא שלך בכלל בשביל ניהל את זה מסע מותן. לא, זה טיעון אחר. אבל גם מהבחינה הביטחונית, הרי ניסו להציג את זה, וככה גם כן באו לרב עובדיה יוסף למשל, ובאו ואמרו לו, יש פה שאלה, מה יותר חשוב, קדושת האדמה או קדושת האדם? אז הרב עובדיה יוסף אמר שפיקוח נפש, הוא דוחה את כל התורה כולה, גם, יש דיון עד כמה צריך למסור את הנפש על ארץ ישראל. והרבי אומר, זה בכלל לא הנושא. להפך, דווקא מטעמי פיקוח נפש, אסור לוותר, כי כל ויתור שאתה עושה, מהווה סיכון, ואתה רואה את זה. היום לא צריך להתווכח. יצאת מרצועת עזה, תראה מה עשית. יצאת מצפון השומרון, תראה מה צהל צריך לעשות באותם אזורים שיצאת מהם, ג'נין וכדומה. ואפשר לשאר מה היה קורה, אילו היינו חס ושלום נסוגים מיהודה ושומרון. בגלל זה תמיד ראינו את כל החסידי חב"ד הראשונים באמת לרוץ ולהילחם על כל נסיגה שהייתה כאן. נכון, לכן בעקבות, הרבי זעק על הנושא הזה מדם ליבו. הוא גם בכלל, הוא שלל את כל התפיסה הזאת שאנחנו יכולים להסתמך על דיפלומטיה. הרי מהי האג'נדה שאומרים לך, שכל כך השתרשה בתוך הצבא? שהמלחמה זה רק אמצעי, אבל בסופו של דבר הפתרון יהיה דיפלומטי. אומר הרבי, לא, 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 אתה לא יכול לסמוך על הדיפלומטיה. כל פעם שניסינו לסמוך על הסכמים ועל הבטחות, קיבלנו את זה בפנים. אחת הדוגמאות שהרבי זעק ממש נגד הסכם הטילים ב-1970. כן? ואמריקאים לחצו, וישראל נכנעה, והסכימה להסכם הטילים. מה קרה למחרת ההסכם? המצרים קידמו את הטילים קדימה, ובמלחמת יום כיפור שילמנו מחיר היום ונורא. אז ראינו מה שווה ההסכם, והנה יש לנו היום את ההסכם בלבנון, כן? מה הייתה העמדה שלו דרך אגב על סיני? לגבי סיני הייתה לו עמדה קצת מורכבת. הוא סבר שהיו צריכים להגיע, להסכם בקמפ דיוויד, אבל ישראל לא הייתה צריכה לוותר. ישראל הייתה צריכה להתעקש ולהגיע לאיזשהו קו אמצע. אבל ההסכמה הזאת של לקבל את 100% מהתביעות של המצרים, וזה הוא ראה סכנה חמורה מאוד. ועובדה שזה הפך להיות תקדים לכל דבר אחר. זאת אומרת, הוא לא ראה, בעיניו אפשר היה להגיע לאיזשהו סוג של הסכם, שמשאיר בידינו חלק מבארות הנפט, חלק מסיני, מרחבי ביטחון, וכאן, הוא אמר את זה בפירוש, שאם ישראל הייתה מתעקשת, הלחץ האמריקאי היה מופנה על המצרים. כיוון שישראל גילתה את החפיסות, אז כל הלחץ האמריקאי היה על בגין, היה על ישראל. מדהים, מרתק. הרב מנחם בוד, היה לי מעניין מאוד, וחידש שלי פה לא מעט דברים, אני מקווה שגם הקהל שלנו ירגיש אותו דבר, ובעזרת השם אנחנו ממשיכים להתפלל, שנבנה את הצבא ואת המדינה, ננצח קודם כל את המלחמה ואת האויבים הקשים והמרים שלנו, ובעזרת השם, שיהיה לנו הרבה בשורות טובות. ושכולנו נמשיך לפעול, לא נתייאש מהאחדות, כי יש בסיס לאחדות בעם, העם רוצה את האחדות, העם רוצה את החיבור, אנחנו רק צריכים לתת לו את הפלטפורמה, לתת לו את החיבור, וכשנותנים לעם ישראל את האפשרות הזאת, הוא מבטא אותה. חד משמעית, חד משמעית, מצטרף לכל מילה. אז תודה רבה שהייתם איתנו עד כאן, ערוץ טוב, תמשיכו לעקוב. תודה. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. אנחנו מתמודדים היום עם הרבה מאוד פייק, והרפואה תבוא מהערוצים העצמאיים. רק הם יגידו את האמת, לכן אני מתראיינת בערוץ טוב. ערוצים אחרים טוענים שאנחנו עזועים, קונספירטורים. חבר'ה, קראתם את כתב האישום, חשפתי לכם את כתב האישום. תמשיכו לחשוף את הדברים האמיתיים, בלי צנזורה. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אם אזרחי מדינת ישראל, הפטריוט שאוהבים את המדינה, ייתנו לנבחרי הציבור שלהם את התחושה שערוץ טוב, ערוץ 14,
בגלי ישראל הם כלי הביטוי האמיתי שלהם, בסופו של דבר גם חברי הכנסת יבינו שזהו הנתיב שבאמצעותו הם אמורים לפנות אל הציבור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. אז האזרחים צריכים להקשיב לערוץ טוב ולערוצים שפויים שלא לוקחים חלק במיצג הנוראי הזה של תעמולת חוסנית בזמן מלחמה. דווקא זה שכל כך תוקפים את הערוץ הזה זה סימן טוב, סימן שהוא מתחיל להיות משמעותי. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב.